חשוב לומר, זה לא הסוף שלי. כן. מה זה בוקר טוב לכולם. היום יום ראשון, כ"ד באב התשע"ח, 5 באוגוסט 2018. אני מתכבד לפתוח את ישיבת הממשלה. בבקשה, אדוני. תודה. אתה פותח את ישיבת הממשלה ולא מזכיר הממשלה צחי ברוורמן, משום שהוא יושב שבעה על מות אמו, ואנחנו כאן כולנו שולחים לו ולמשפחתו, כולל נינים, את תנחומנו. מדינת ישראל היא מדינת הלאום של העם היהודי. ישראל היא מדינה יהודית ודמוקרטית. זכויות הפרט מעוגנות בחוקים רבים, לרבות חוק יסוד כבוד האדם וחירותו. אף אחד לא פגע ואף אחד גם לא מתכוון לפגוע בזכויות הפרט הללו. אך בלי חוק הלאום אי אפשר להבטיח לדורות את עתידה של ישראל כמדינת לאום יהודית. חוק הלאום מבצר קודם כל את חוק השבות, מעלה אותו לדרגה אחרת. והחוק הזה מעניק כמובן זכות אוטומטית ליהודים ורק להם לעלות ארצה ולקבל כאן אזרחות. חוק הלאום מונע למשל את הניצול של סעיף איחוד המשפחות שמכוחו נקלטו בארץ רבבות פלסטינים מאז הסכם אוסלו. והחוק הזה עוזר למנוע את המשך הכניסה לישראל של פלסטינים ללא בקרה. וייתכן שהחוק הזה גם יוכל לסייע לנו לבלום כניסה עתידית של מסתננים. הדברים הללו ואחרים מתרחשים מפני שחוקי המדינה עיגנו בחוק יסוד רק את זכויות הפרט, ללא שום איזון חוקתי של המרכיב הלאומי שלנו. ולכן חוקקנו את חוק הלאום, כדי להבטיח את היותה של מדינת ישראל כמדינה שהיא לא רק דמוקרטית, אלא כמדינת הלאום של העם היהודי ושלו בלבד. והדבר הזה נחוץ לא רק לדורנו, אלא לדורות הבאים. הקשר העמוק עם בני העדה הדרוזית והמחויבות שלנו כלפי החיוניים אף הם, ולכן אנחנו נקים היום ועדת שרים מיוחדת שתקדם את הקשר והמחויבות הללו, ובמקביל תוקיר גם את אלה המשרתים בצה"ל ובכוחות הביטחון מבני כל הדתות ומבני כל העדות. בסוף השבוע התבשרנו בבשורה חשובה. חברת הדירוג האשראי S&P העלתה את ישראל לדירוג AA-, שמצב את ישראל כאחת הכלכלות החזקות בעולם. זה מצטרף כמובן לאשרור דירוג האשראי של חברת מודי'ס לפני שבועות אחדים. זו עדות למדיניות הכלכלית האחראית שאנחנו מנהלים כאן בממשלה, שר האוצר וחבריי השרים, והמדיניות הזאת הובילה לצמיחה מתמשכת במשק הישראלי. כשאני קורא אצל חלק מהפרשנים שאומרים צמיחה ממושכת, אבל היא לא היטיבה עם החלשים, זה פשוט לא נכון. אנחנו רואים שנה אחר שנה את ירידת מדד אי השוויון, מדד ג'יני, שהולך ומשתפר צעד אחר צעד, כי אנחנו משלבים קודם כל מדיניות של שוק חופשי עם כניסה לשוק העבודה. וברגע שאנשים נכנסים לשוק העבודה, מצבם משתפר. לכן יש כאן מדיניות שגם נכונה כלכלית, גם נכונה חברתית, ואנחנו נמשיך לפעול בשני הצירים הללו למען אזרחי ישראל. תודה רבה.